طب انا مسختي دي في طن فش في خضر كتان بالا فش في طن اذا قلت لي اد بس اذا نغطى زرته تفضيك الان بيوتيوب يفגני, נכנסתי לערוץ שלך, ראיתי את זה שאתה בלי חולצה. ראית את הסרטון המפחיד שהעליתי? נראה לי חסמו לי אותו, רגע. נראה לי חסמו לי אותו, אני אראה לך אותו שנייה. סרטון אחד. אתה מתקלח, זה באמת מפחיד.